לרקוד, לשמוח ולרקוד, לשמוח ולרקוד. יש לי שיר, אז למה לחכות? למה לחכות? לשמוח ולרקוד. שיר עושה לי טוב על הנשמה, טוב על הנשמה, טוב על הנשמה. כלב, דוד. יש לי בשביל מה, יש לי בשביל מה. אם יש קצב, אז הצער מסתלק. אם יש עצב, השיר הוא מפרק. שיר נותן לי כוח לה. יש לנו עד שיר עושה לי טוב על הנשמה, טוב על הנשמה, כן על הנשמה. ושיר אז יש לי משמע. איזה צייר הזה? סגול. סגול. וזה? היי ילדים! אילה! היי ילדים! אילה! מה את עושה עכשיו, הילד? אוכלת השבוע. אז תגידו לי זה לא שיגעון. אז אחד ל... אני בשבילי, ואחד ל... אמא ואבא. יש! זה? זה נמשוך לשם, נמשוך, נמשוך. לא, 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 לא. יואו, איזה כיף לי, עוד פוינט! ועל מה ציירת את זה? מה זה? מניפה, נכון, זה עושה רוח, נכון? מוקדש לחיילים, אך מכל הסימפוזיונים לא יצא לנו דבר, כי בסוף תמיד חזרנו לאותו פזמון מוזר. מה עוד? ואני רואה את האף ואת האמא ואת האבא ואת הסבא. כמו חתן עם הקלה, עשינו שמיניות והתפתלנו מכאב, אך כשנכנסים לבעיה נותן.